פרטיות, צר לי, אבל אני לא יכול להושיע. אני יודע שזה נושא, כשנגמרות זכויות יוצרים, או כשנגמר העיסוק, אז מתחיל פרטיות או הפוך. יש גם הרבה חוקרים באוניברסיטה שפתאום זגזגו בין התחומים. אני לא מתמצא בפרטיות, אנחנו כרגע היום בספרייה בתהליך די ראשוני של להבין, אפרופו יועצים משפטיים, להבין חוות דעת משפטית. וזה תהליך לא פשוט, כשאתה לא מבין בנושא ואתה רואה חוות דעת משפטית שאתה יודע שהתוצאות שלה אולי לא הגיוניות, הן לא בדיוק משתשבות עם השכל או עם הדבר המקובל היום, אתה צריך להתחיל ללמוד ואתה צריך גם להביא את זה להחלטה של מנהלים. אנחנו היום רק בהתחלת הטיפול והלימוד בנושא הזה. משה, מיית הבנקין, ארכיונאי ללא יועץ משפטי וקורא ששואל אם אפשר להשתמש. אז אני אשאל, מה הכוונה בשימוש? אוקיי, כלומר, אם למשל השאלה היא, האם אתה... לא, שנייה, אם השאלה היא, האם אני, כמבקר בארכיון, יכול לצלם את המסמך, אז את יכולה להפנות אותי לשלט שאומר, אתה יכול לצלם, רק תשים לב שאתה צריך לעשות את זה לפי החוק, אני לא רואה כאן איזה תפקיד אקטיבי שלך. אם השאלה היא, האם את יכולה, כי הוא בחיפה ואת בפתח תקווה, האם את יכולה לצלם עבורו את המסמך ולשלוח לו? אז בא החוק ואומר, מותר לך לעשות את זה, אם לבן אדם היה מותר לעשות את זה בעצמו. כלומר, אני מגיע למה שאני יודע למה קיבלת. אבל בהיבט היותר מהותי של השאלה שאני חושב שהתכוונת אליה זה, האם מותר לי להשתמש בזה בעיתון? האם מותר לי לפרסם את זה בספר? וכו'. וכאן, עם כל הרצון הטוב, יש איזה קו שצריך לדעת שהוא קיים. אנחנו לא יועצים משפטיים שמשתמשים. אבל זה עוד לא אומר שאי אפשר לשחרר את החומרים. זה עוד לא אומר שהם לא יכולים להיות נגישים באינטרנט עם הורדה וכתוב שם לשימוש לא מסחרי, כי זה הונגש תחת שימוש הוגן נניח ומפורט עצמו את יוצרים, ושהבן אדם עצמו יעשה את החשבון. האם מותר לו להשתמש בזה או לא. זאת אומרת, אני חושב שצריך להיות זהירים וגם כנים עם עצמנו. אפשר, אם המטרה היא לשחרר, אז אפשר לבוא ולהגיד, תשמע, אתה יכול לקבל את זה ואחר כך תבדוק, כי זה אם זה במחלת הקהל זה בכלל, אבל זה, אני רק מנסה שנייה להבין, כי לפעמים אני שומע אמירות כאלה שהן גם דאגה למשתמש, אבל גם בעצם סוג של רציונל, למה אנחנו צריכים להמשיך להחזיק בחומרים. את לא צריכה לתת ייעוץ משפטי. צודקת. א', אולי זה משהו שלא אמרתי, זיהוי נחלת הכלל הוא דבר שצריך להתייחס אליו ברצינות. אנחנו לא רוצים לזהות בטעות יצירות בנחלת הכלל. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שהעיקרון של הפרדת אחריות, שיכול לבוא לידי ביטוי גם במשתמשים שמקבלים תנאי שימוש, חותמים, הפרדת אחריות זה אומר, בנקודת הזמן הנוכחית, אני כספרייה ארכיון חושב שמותר לי לספק לך עותק. אני לא אומר לך שבהכרח זה יוכר כשימוש הוגן בבית משפט, אלא מבחינת החובה שהוטלה עליי, אני הגעתי למסקנה שמה שהוצג בפניי מספיק טוב. הרי משתמשים לא באים אלייך כעורך הדין, הם באים בעיקר כדי לדעת האם זה בנחלת הכלל, האם יש לך אולי זכויות, ואם הם באמת שואלים שאלה שאי אפשר לענות עליה, אז הם צריכים לפנות לעורך דין. תולדות ישראל, שימוש מסחרי ולמה שמישהו ירוויח מזה, למה לא? למה לא? היצירה כבר לא פתוחה לזכויות יוצרים. אתה יודע כמה דברים אפשר לעשות,
שלושה ימים רק על דברים שקורים ביצירות בנחלת הכלל, בספרייה הלאומית, בפרסומים, בלקחת אימג'ים ולהפוך אותם זה אין סוף שימושים, חלקם מסחרים, ובעצם התשובה שלי זה למה לא. שאלת לגבי הזכויות, העברה בין מפקיד הארכיון, הארכיון והאתר הרחב, זאת שאלה מאוד חשובה. א', מפקיד הארכיון לא יכול לתת לארכיון משהו שאין לו. מה שיש לו, קודם כל, זה בעלות פיזית בארכיון. את זה הוא יכול לתת לארכיון. אתה בעלים של חפץ מסוים, ואתה רשאי להפקיד אותו, לתת אותו במתנה לאדם אחר, למוסד אחר. אין לזה שום קשר ליצירה שגלומה בתוך המסמכים. המקרה השכיח הוא שבעל ארכיון מפקיד ארכיון, ובמקרה הטוב, חלק מהמסמכים שם הוא כתב או יצר, אבל ולפעמים גם זה לא, אבל חלק גדול מהדברים בארכיון האישי שלו, הוא לא בעל הזכויות בהם. צלמים שצילמו אותו, ידיעות בעיתון שהופיעו עליו, מכתבים שקיבלה דבורה עומר מקוראים, היא קיבלה את המכתב, אבל היא לא רשאית, אלא אם צריך לפתוח על זה דיון, אבל המכתב כפוף לזכויות יוצרים. היא לא קיבלה את זכויות היוצרים במכתבים שכתבו לה. מה עושים? אוקיי. אכן, המכתב כפוף לזכויות יוצרים. יש ביום הזה תסכול מובנה. התסכול המובנה זה שבין היתר שלא נוכל לענות על השאלה הזו. ואז בעצם השאלה, אחרי שהארכיון הופקד אצלו הארכיון, אז בעצם מתחילה השאלה, אז מתחילה העבודה. מה קיבלנו? האם קיבלנו רישיון מבעל הזכויות? האם יש חומרים שכפופים לזכויות יוצרים, ואנחנו צריכים לפנות ליוצרים אחרים? והאם אנחנו לא צריכים לפנות ליוצרים אחרים? כי זה שימוש הוגן או שימוש מותר אחר. וגם אנחנו לא יכולים להעביר בעין לקהל הרחב משהו שאין לנו. הספרייה היום מנגישה מאות אלפי פריטים תחת שימוש הוגן. זה אומר שיש מאות אלפי פריטים שכפופים לזכויות יוצרים, החלטנו שאנחנו לא פונים בבעלי הזכויות, חשבנו שמותר לנו להנגיש, ועל מה אנחנו כותבים למשתמש במקרים האלה? דע לך, שאנחנו מנגישים את זה תחת שימוש הוגן. היצירות האלה עשויות להיות כפופות לזכויות יוצרים. אם אתה רוצה להשתמש, אתה צריך לבדוק אם מותר לך. כי אנחנו לא יכולים לדעת מה אתה רוצה לעשות בחומר. אולי אתה רוצה לעשות שימוש שהוא לא שימוש הוגן, שהוא שימוש מפר. אז גם אנחנו מאוד מזהרים לא להעביר דברים שאנחנו לא יודעים או שאין לנו.